סטורי טיים על הטיקטוקרית המפורסמת שעשתה עליי חרם. סורי מאמוש, היום אני הולכת להראות את הפרצוף האמיתי שלך. ורמז למי זאת לפני שאנחנו מתחילים. בוא נגיד שהטיקטוקרית הזאת היא אחת הטיקטוקרות הכי מפורסמות היום בארץ, והסרטונים שלה זה בעיקר סטורי טיים, התארגנויות, דברים טיפוח לבנות. היום הגיע הזמן לספר צד שלא הכרתם בה. אני ואותה הטיקטוקרית מכירים באמת שנים, לדעתי סביבות 4-5 שנים. באמת היינו ממש מחוברים, היינו אחד בשביל השני תמיד. אנחנו רואים אנשים ברשת, אנחנו חושבים שהם משהו אחד, ואז במציאות זה דבר אחר לחלוטין. התחברתי אליה מאוד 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 ומאוד שמחתי אליה, ואז התחלתי לאט לאט לגלות את הפרצוף האמיתי שלה. זה הדבר הכי נוראי שהיא יכולה לעשות לחבר כל כך טוב שלה. אותו הזמן היו שני חבורות בטיקטוק, כאילו היו חבורות די גדולות של טיקטוקרים מהצד הזה ומהצד הזה. בוא נגיד במילים עדינות שהיא רצתה להתנקם בחבורה השנייה. עכשיו אני באדם שאני חבר של כולם, באמת אני גם באמת אעריך המון המון יוצרי תוכן בארץ ובכלל בטיקטוק. אמרתי חיים, אין מצב שאני עושה את זה, אני לא יכול לעשות דברים לאנשים רעים, יש לי מצפון נוראי, אני לא אצליח לישון בלילה. אז היא החליטה שזה פחות מתאים, אז היא אמרה, בוא נהרוס לאלכס את הקריירה. מה אנחנו נעשה? אנחנו נרחיק ממנו את כל החברים שלו. בחורה הלכה טיקטוקר, טיקטוקר, אמת מניפולטיבית וחברה רעה, החלה לספר עליי שקרים, לדברים שמעולם לא אמרתי, אמרה להם, המציאה דברים, לא מהעולם הזה, אחד הטיקטוקרים שאני באמת הכי מעריך בעולם, בא ואמר לי, אלכס, תקשיב, יש לי משהו להגיד לך. זו תקופה שכבר אף אחד לא דיבר איתי, לא היה לי חברים, הייתי בדיכאון, חטפתי על עצמי איזשהו הרגשה רע, כי אמרתי, למה אף אחד לא מדבר איתי? הם היו הולכים למסעדות ודברים, ואף אחד לא מזמין אותי, הם היו הולכים לקולנוע, אף אחד לא מזמין אותי, ולא הבנתי למה, מה עשיתי? כי עכשיו זה בסדר, בכל חברות, לפעמים לא מסכים על דברים, וזה בסדר לחלוטין. הוא סיפר לי, סיפרה לו שאמרתי משהו עליו, ועל כל החבורה שם, הייתי באמת בשוק, אחרי שהיא השחירה אותי, יקרה לאנשים האלה, דיברה את הדברים הכי מגילים שאפשר להגיד על בן אדם, אך דבר אז אותו טיקטוקר הבין שיש פה בעיה. הם עשו לי כמו שיחה כזאת ובאמת התחילו להסביר את כל מה שקרה שם. שלוק מהפטל להרגעת ההורמונים. אחרי שסיפרתי להם את האמת, הם התחילו באמת להבין שיש גרסאות. פתאום הם התחילו לחבר את התמונה מלאה והבינו שאני לא אמרתי שום דבר מהדברים שהיא אמרה. אני מקצר לכם את זה, אבל זה תקופת זמן שלפחות חצי שנה שאף אחד לא דיבר איתי, לא היה לי חברים, שתבינו רגע, לא היה לי חבר אחד, אף אחד לא דיבר איתי. חייתי כל יום ולא הבנתי למה אני אשם ומה עשיתי להם ולמה אף אחד לא מדבר איתי, ואף אחד לא מזמין אותי לשום מקום. הרגשתי הכי בודד, ועוד קיבלתי את זה מהחברה, ליטרלי, הכי טובה שלי, אז שתבינו, היא זאת שעשתה לי את זה. עוד אתם יודעים, אני גם הייתי אשם בזה, אתם יודעים, הייתי לא סבא, אבל לא עשיתי כלום. בסוף גם כל החברות האלה נשברו. ובאמת כל אחד נהיה לעצמו. ככה זה גם אמור להיות. מה זה הגנון הזה של החבורות? די, אני והטיקטוקרית הזאת לא בקשר יותר. אני מספר את הסיפור הזה כי אתם יודעים, אנחנו ברשת רואים עלי אנשים, וגם אני ככה, אני גם הייתי כזה. אנשים ברשת אמרתי, וואו, איזה חמודים ואיזה מאמים הם, ובסוף אתם מגלים, באמת, שלא נדע. זה לא מתגלה ישר. הם יודעים להחביא את האמת. הייתי יכול להגיד את השם שלה, הייתי עושה את זה בשמחה, והייתי משחיר לה את הפרצוף, אבל אתם כבר תבינו מזאת, אני סומך עליכם. אתם יודעים מה התיקום של הדבר הזה? תהיו אנשים טובים לכולם. גם לפעמים מישהו לא מסכים איתכם ולא בדעה שלכם, הכל בסדר. אתם יכולים להיות חברים טובים אחד של השני. גם בלי להסכים על כל דבר. וזהו, אז מה שנקרא, אל תאמינו לכל מה שקורה ברשת, וזהו, אני אוהב אתכם הכי שיש, I love you!